כאן, זה בסדר, הכל טוב. מה יש לכם לומר, בנות? זה לא נהיה, קטנה עלינו. יש לכם טיפים לאלה שבאים אחריכן? האמת, שיבטרו. קודם כל, ברוכים הבאים. זה לא היה פשוט להתחיל את הדרך ב... מקום כל כך מרוחק, וכל הכבוד שכולכם הגעתם, זה יפה. שלום. אנחנו בתוכנית שדיברנו, בהתחלה רצינו לעשות את זה יומיים, ואמרנו ככה בכיף, יש הרבה מסלולים פה, אבל בגלל המצב של היום, העדפנו כבר לעשות את זה אחד יומי, בגלל זה התחלנו מוקדם. גם זה המצב השם. כן. המסלול היום הוא מסלול כולו בשבילים מסומנים. אנחנו מתחילים בעצם מפה. נתחילים מפה, יש שביל ישראל, אנחנו מתחברים אליו ונוסעים כל הדרך דרומה. המגמה שלנו היא כל הזמן דרומה. יש לנו שלושה שבילים שונים, מהתחלה אדום, אחרי זה כחול, אחרי זה עוד פעם אדום. סך הכל, מה שמדדתי בקו אווירי, 40 קילומטר קו אווירי. רגע, אני צריכה לראות את זה, תגידי. וואו, הוא כאילו אכל את זה יותר טוב.